חוזרים לדודי מראשון לציון שהצליח להפוך למלך מלאווי, המדינה הענייה ביותר באפריקה. הנה הכתבה המלאה של סמדר פלד. For 20 years, what have they done for you? Nothing. I'm going to Parliament to change your life. Hey, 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 האיש הזה מאמין שיחסל את השחיתויות במלאווי. קוראים לו דיוויד ביסנוואטי, ובעברית דודי מראשון לציון. החיוכים והקצב המדבק, מלאווי זקוקה לעזרה. זו אחת המדינות הכי עניות בעולם, כזו שהבצורת בשנתיים האחרונות הפכה אותה לענייה אפילו יותר. הגיע אליה צריך לנחות בשדה התעופה של אדיס אבבה שבאתיופיה ולהמתין שעות, לטוס עוד ארבע נוספות עד מזרח אפריקה, ושם על גבול טנזניה, מוזמביק וזמביה נמצאת מלאווי יפה במיוחד ונחשלת. דודו בוקר הצלם ואני הגענו הנה כדי לספר איך כאן, דווקא כאן, הפך דודי, שם חיבה ביסנו משיכון הפועל המזרחי בראשון, לפוליטיקאי נערץ, לחבר הפרלמנט של מלאווי, ועוד קודם לכן, לאיש עשיר מאוד. בעיקרון יש פה שני מפעלים. יש לנו מפעל לפניסילין, כן. ומפעל לא לפניסילין. זה חייב בנפרד. לא היה תרופות פה, אנשים היו צריכים תרופות. תמיד היינו תלויים באנשים בתרופות שמגיעות מחול. אמרתי, בוא אני אקים מפעל, על מנת שיהיה פה במקום, ואנשים יוכלו לקבל את זה ממחירים אטרקטיביים. רואה מה יצא? זה הולך לבתי חולים. וזה הכל, אני עשיתי הכל מאפס, לא היה פה כלום. דרך אגב, הדלתות האלה הבאתי מהארץ. זה דלתות מיוחדות משרבני, קניתי אותם. אבל למה פה במלאווי ולא בארץ? למה פה? כי זאת המדינה שלי. כי זה המקום שעשיתי לי בית. הלב שלי בישראל, מה זה לא הבית שלי? אני נולדתי שם. אז הלב שתמיד יש לי חלק בלב בישראל, אבל הבית שלי הוא פה. אני מקווה שאנשים לא ישנו אותי על זה. יש אנשים שהציונות אצלם זה דבר ראשון, ורואים בי בתור בוגד, בתור אחד שעזב את המדינה במקום להישאר בה. אני חושב שלכל אחד מאיתנו יש איזשהו תפקיד בחיים. כנראה שהתפקיד שלי היה להיות פה, ולעזור לאנשים מסכנים שצריכים את העזרה הזאת. משרד שעושה לי את התמונה של המסך. זה מקובל. וזה, זה השמירה. וכמובן שיש לנו כאן סוזה פה. נוסעים אליו הביתה, בדרך חוזרים אל השירים. אמנם זה קצת שירים ישנים, אבל זה השירים שאני גדלתי עליהם. השיר לחיות ולא למות.
זה אדמסון הבטלר שצמוד אליו, ויש גם מנקים וטבחים וגננים ונהגים ויועצים ומאבטחים, צוות של 40. ביסנו נולד בראשון לציון ושם למד בבית ספר יסודי. אבא שלו עבד אז בסולל בונה, והמשפחה יצאה לשליחות של כמה שנים בקניה. בגיל שנתיים כבר הייתי בקניה, כבר עוזרת על הגב ומדברת השפה. והיו תקופות שהיינו חוזרים לכמה חודשים או שנה, שנתיים, ואז נוסעים שוב. אז כל הזמן היה תהליך של נסיעות וחזרות. אבל שום דבר הוא לא בית. נכון, נכון. אני תמיד רציתי לחזור הביתה, שזה בעצם ישראל. כשהיה בן 14 הלך לפנימיה הצבאית בתל אביב ולמד בגימנסיה הרצליה. החברים שלו, אלה שאיתו עד היום, הם החבר'ה מפלוגת ערבה. עצם העובדה שהיום אני יושב פה, אחת התרומות, באמת הפנימיה הצבאית שנתנה לנו המון, כי שאלון לא קיים, וזה מה שהחדירו לנו בתור נערים צעירים. לאפריקה, טס ביסנו עם אשתו מירי זמן קצר אחרי שסיים את השירות הצבאי. אני חושב המשיכה למדינה שיש בה אפשרויות. זאת אומרת, בתור איש עסקים, זה מה שעניין אותי. ארץ האפשרויות, לעשות כסף, כמה שיותר כסף. הפכת איש עשיר? עשיר באיזה ממדים, אני לא יודע. בממדים מלאויים? בממדים מלאויים ודאי. בממדים ישראלים? בוא נגיד יש לי חיים נוחים מאוד. הונו של ביסנואטי נמדד בעשרות מיליוני שקלים. יש לו נכסים רבים במלאוי, ולא רק בה. רצון לזכות במכרז על ציוד רפואי הביא אותו מדרום אפריקה למלאוי, בא לשנה, נשאר 25. I'm a black man in a white skin, because I grew up in Africa. גדלתי באפריקה, אני אפריקאי. אמנם אני לא, הצבע של האור שלי לא שחור, אבל אני אפריקאי בפנים. כאן הולדו וגדלו יונתן, יאיר ויעל, הילדים שלו. כאן הקים מפעל תרופות, מכונים רפואיים, עסקי תיירות, רכש שטחי נדלן, בנה אימפריה. כל האדמה פה מצד ימין זה שלי, זה 50 דונם. ואני מחכים פה בית חולים. העוני כאן הוא בכלל לא משהו שאנחנו מכירים, לא קשור להגדרות שלנו על עוני. כפרים על גבי כפרים, עם מחסור בחשמל, מחסור במים, מחסור בתרופות. מדי שנה רבים מאוד מתים מאיידס, ממלאריה, ומשאירים כאן אלפי יתומים, רבים מהם נושאי מחלות. רוב המלאויים מאשימים את ראשי המדינה שהם לוקחים לכיסם כספים שנועדו לשיקום מלאוי. הסיפור של ביסנואטי יכול היה להיות עוד סיפור על עוד איש עסקים שבא להנות מאוצרות היבשת השחורה. החינוך זה העתיד של המדינה הזאת, לכן אני הבאתי את הכיתות לימוד האלה. לפני שנתיים החליט להעביר את העסקים לבנו ולאחרים וללכת לפוליטיקה. בלי חינוך אין התקדמות. אין התקדמות. אם לא יהיה חינוך, המדינה הזאת לעולם לא תתקדם. זה מה שאני רוצה. מה מניע אותך? שינוי. אני רוצה להראות שבן אדם אחד יכול לשנות. בארץ יש מספיק אנשים שמשנים. לא חסר. פה אין. פה יש חיתויות, יש גנבות. שנים גונבים פה כספים על ימין והשמאל. הגיע הזמן שמישהו ישנה. וזה מה שאני הולך לעשות. אתה מדבר המון על נתינה ועל קושי. זו חוכמה קטנה לדבר על קושי וסבל כשאתה בבית כל כך מפואר מתנאי חיים כל כך טובים. זה שיש להם קושי וסבל זה לא אומר שאני צריך לגור בכפר על מנת להרגיש מה שהם מרגישים. אני מרגיש, ברגע שאני מגיע לכפר ואני רואה ילד שלא אכל כל היום, אז אני מרגיש את זה. אין ספק, אין ספק. ברגע שאתה מגיע לבית יתומים ואתה רואה, אתה מרגיש את זה. אתה לא צריך לחיות את זה בשביל להרגיש את זה. וזה לא אומר שאם אתה גר בבית מפואר, אז אתה לא יכול לעזור לאנשים. I'm going to parliament. Not to do cash game. I'm going to parliament to serve you. העובדה שהוא יהודי מישראל, בן לניצולת שואה, הפכה מיד לנשק של המתחרים בו. ביסנו לא מכאן, התעקשו המתמודדים האחרים, הוא לא שייך. Let me tell you the truth. The reason is Zona. They are right. I remember when Zona did. I'm born in Israel. Nobody had a reason already. And I'm proud of it. The world is my world, my dear. And you should also be proud of it. The man is my son, my dear. Because our father, if we go all the way to Abraham and Isaac, Isaac and Jacob, Jacob came from Israel. Another Israel.
You should also be proud of it. Because Jesus Christ before he left in Israel. Hallelujah! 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 אחרי קמפיין ארוך, ביסנו נבחר. הוא הפך לראשונה בהיסטוריה של מלאווי לחבר פרלמנט יהודי, ישראלי לבן. ליום לפני ההשבעה, אני מתקשר ל-Lake of Parliament, ואני אומר לו, מחר אני הולך להישבע, אני מקווה שיש לכם ספר תנ"ך. הוא אומר לי, לא, יש לנו או את הברית החדשה, או את הקוראן. אני אומר לו, אני לא מוכן. אני חייב להישבע בספר תנ"ך. והם הגיעו למסקנה שעדיף שיתנו לי להביא ספר תנ"ך, הבאתי את זה לפרלמנט, ואז נשבעתי אמונים. I, David Bisnowaty, do swear that, I will be faithful. הרגשתי איזשהו גאווה, תראו, אני יהודי ואני חבר פרלמנט במלאווי. בא למדינה שלא נולדת בה ואתה הופך להיות סמל, לאנשים פה, אתה הולך להראות שהנה יהודי בא מארץ הקודש לעזור להם. יש פה רק אחד עם דגל של מלאווי. אף חבר פרלמנט לא יכול לגור פה. שלך? די. חברי הפרלמנט שלנו מאוד עניים פה. האיש הלבן שבא להציל, זו התחושה הלא נוחה שעולה כשרואים את הבית המפואר בשכונה שנועדה לשגרים ולבעלי הון בלבד, בעוד מאות מטרים משם, עוני ורעב. מעורר המון קינה. אבל גם מצד שני, מכבדים אותך גם. כי יודעים שאני לא בפוליטיקה בשביל הכסף. בשביל מה כן? לא, ממש לא. אמרתי לך כבר, כוח אני לא צריך, יש לי מלא עובדים שמספיק עושים מה שאני אומר להם. אני הכל בשביל העזרה. מלאכי השערת, מלאכי עליון, מי מלך מלכי המלאכים הקדוש ברוך הוא. יום השישי, ויחול השמיים והארץ וכל צבעם, ויחל אלוהים ביום השמיני מלאכתו אשר עשה. ישראל מושכת אותי, אין ספק, זה כמו שהשארת משהו בחוץ, ואתה כל הזמן נמשך עליו, רוצה ללכת לראות אותו. שבת קודשך, בעבר צונחתנו, ברוך אתה אדוני מקדש שבת. קשה לי להסביר את זה למה בדיוק, אבל אני לא חושב שאני מרגיש איזשהו דילמה בין איפה אני שייך. אני יודע שאני שייך לפה. אבל עדיין, אי אפשר להוציא את ישראל מהלב. ביום השני אנחנו באים איתו לפרלמנט. היום מתקיים שם דיון משמעותי בענייני בריאות. Thank you, Mr. Speaker, sir, for recognizing Lilongwe City Center. My supplementary question to the minister. אבל באמצע הדיון יושב הראש שם לב פתאום שלדודו הצלם שלנו אין ז'קט. העניבה שנכפתה עליו בבוקר מסתבר לא מספיקה. I don't know where the document is coming from. I mean, this is good for Malawi. We don't have the ability to go on CNN, and this is a chance for people in Libya and others to see it. העניין הזה מפסיק את הדיון, הופך כמעט לאימות פרלמנטרי. It will be published where? On Channel 10 in Israeli TV. ולכותרת של מחר. Thank you.
company. Now, the jacket came from where? One of the MPs. One of the MPs. He actually walked out and gave them. Yeah, which was good. אז כבר שנתיים הוא חבר פרלמנט, מייצג את האזור הגדול ביותר בלילונגווה, מיליון איש. לאחרונה הוא חובר למפלגת השלטון, כשהמטרה היא, כמובן, להמשיך הלאה. אתה רוצה להיות שר? כל אחד שואף להיות שר. כי ברגע שאתה שר, אז יש לך משרד ממשלתי מאחוריך, שיכול לעזור לך במה שאתה רוצה לעשות באזור שלך, וכמובן בפוליטיקה. לפני שנה התפרסמה עליו כתבה שלכאורה נתן שוחד לשר הבריאות כדי לזכות במכרז. אתה במדינה שעל פי כמעט כל המדדים העולמיים היא אחת המדינות המושחתות בעולם. וגם אתה נחשדת בשחיתות. נכון, היה מכרז, אבל מכרז זה בכלל לא זכיתי בו, ולכן כולם הבינו שכל הסיפור מפוברק. אבל מה שבאמת היה זה שאני גיליתי שהיה שחיתות במכרז במשרד הבריאות, והוצאתי את זה החוצה, ולכן האיש עסקים שזכה במכרז שילם לכתב לכתוב עליי. חודשים ארוכים נמשכה החקירה בעניינו, ובסופה, כך על פי הודעת משרד התובע הכללי והמשרד שנלחם בשחיתויות, נמסר גם לנו שאין יותר חקירה ואין חשד נגדו. הרבה קנאה והרבה שונאים אם כך, אתה צובר. אתה בסכנה? עצם העובדה שאני מאובטח זה סימן שיש לי הרבה אויבים. ויש לי הרבה אויבים כי אני חושב שהיום אני אחד הפוליטיקאים היחידים, לא רק במלאוויה, באפריקה, שמדבר פתוח לגמרי על כל הנושא של שחיתות, על ידי חברות גדולות, אפילו חלקם בינלאומיות, באים ועושקים את האזרח המסכן, העני, על מנת להשאיר ולהביא תוצאות לדירקטוריונים שלהם בחוץ לארץ. אני הלכתי לפוליטיקה בשביל לעזור ולא להתעשר. ואני חושב שפוליטיקאים באפריקה, אחד מהקריטריונים הוא שיהיה להם כסף, לפחות כסף מינימלי, על מנת שלא יצטרכו לבוא לפוליטיקה להתעשר. וזה מה שקורה באפריקה. לכן קוראים לזה This is Africa. אז יש געגועים, אי אפשר להגיד שאין געגועים, אוקיי, יש געגועים, אבל זה כל הכיף שאני יכול גם לשבת פה וליהנות. לשבת פה בקצה העולם. זה לא קצה העולם, אי אפשר להגיד שזה קצה העולם. זה המדינה שלי. שעד שפעם הייתי שר בלהקת צדיקו. הי! באמצע השירה בציבור שהוא מארגן הערב, נכנס אדמסון הבטלר עם הבן שלו, דיוויד. היי, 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 היי. אוי, אני מתה על הילד הזה. לוק, זה דיוויד, את יודעת, הוא נתן לו את השם שלי. לוק. מדהים. Yes, he's singing. You like this? לפני שנפרדים מביסנו ומאפריקה, נוסעים אל הכפר קאומה. שם ידלק היום לראשונה אור בכיתות, כדי שהילדים יוכלו ללמוד גם בלילות. ביסנו, שיזם, בא לגזור את הסרט. Moni nonce. Zimo. Moni buangi. Zimo. Very happy today.
because you have electricity. בעוד חבר הפרלמנט דיוויד ביסנוואטי עומד שם בכפר, מבטיח הבטחות, הוא כבר עובד במרץ על הקמפיין לבחירות הבאות, החל פתאום לרדת גשם. טיפות גדולות, כבדות, אחרי שנתיים של בצורת. הגשם הראשון הזה סוחף את כולם, גם את דודי מראשון לציון, גם את הנער מפלוגת ערבה. הכתבה של סמדר פלד והצלם דודו בוקר.